דימונה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. כמה כיף להיות בעיר דימונה, כמה כיף להיות כאן, כמה כיף להיות במקום הזה, שברוך השם יביא לכם ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה תמיד. אני תמיד אומר את זה ואני אומר את זה כל החיים שלי. מי שגורם לאנשים לשבוע, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לו להיות, לא ייתן לו להיות רעב. מי שעושה לאחרים שובע, יהיה שבע. מי שעושה לאחרים מתוק, יהיה לו מתוק. באמת, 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 החבר'ה פה בדימונה המתוקים, תמיד עושים טוב לאחרים, תמיד עושים שבע לאחרים. מזמין השיעור רוני, שמזמין פה חודש בחודשו שיעור קבוע. אני לא מכיר אחד שפעם בא אמר לי שהוא יצטרך עזרה והוא לא קיבל. הוא תמיד עשה שבע לאחרים. ואני בטוח שתרתי משמע המקום הזה, יהיה לכם פה שבע, יהיה לכם פה טעים, גם ממנו, גם מהמקום, כי זה רוני, הוא תמיד עושה טעים ושבע לאנשים. קהל קדוש, למען הצלחת המקום הזה, האיש הזה, כל הקהל הקדוש הזה, אני רוצה לדבר היום איתכם על מה שחורה לי, קשה לי, כואב לי, לא רק מהיום, אתמול, שלשום, הרבה שנים. וזה הנושא של איך שאנחנו נראים. במיוחד אחד כלפי השני, במיוחד צעירים כלפי מבוגרים, ילדים כלפי הורים, אנשים כלפי אנשים שעומדים מולם אחרים. דור כזה חצוף דימונה בחיים לא היה. דור כזה גועל נפש בחיים לא היה. דור של צעיר מכה מבוגר לא היה ולא נראה. דור של צעיר מקלל מבוגר לא היה ולא נברא. אני אומר לכם את זה. ואתמול, שלשום, זה היה רק עוד איזשהו להקיא ממה שקורה במדינה הזו. לראות אנשים עוצרים תפילה ביום כיפור, שורקים בוז ובושה לנוכח שמיעת השופר שאמור לזעזע, זה מזעזע ביותר. ולכן אני את השיעור הזה כן הכנתי, כדי שאולי נצא מכאן קצת יותר טובים. כל שיעור זה תקווה חדשה שנהיה יותר טובים מאיך שנכנסנו אליו לפני שבאנו. אז היום בשיעור נדבר על הגמרא בסוטה ממתת עמוד ב', ושם כותבת הגמרא, נערים פני זקנים ילבינו. בדור שבא בו משיח, אומרת הגמרא, אם תראו מה קורה בדור הזה, אם אתם חיים בדור הזה, אנחנו חיים בדור הזה. אם תראו מה קורה, אנחנו רואים מה קורה. אז אתם תראו דור שלא דומה לקודמיו. זאת אומרת, בדור הקודם לא היה דבר כזה. רק בדור שבא בו משיח, המשיח זה אור. ואור יוצא רק מחושך גדול. מתי יש את הזריחה? בזמן, עלות השחר מתי, שיש את החושך הכי גדול. מהרגע שמחשיך הערב, השיא של החושך מגיע רגע לפני שזורחת השמש. אנחנו היום בכמעט, לא יודע אם שיא, מקווה שבשיא. מקווה שמה שאנחנו רואים היום זה שיא. אנחנו בשפל הגדול, בחושך הגדול, ממנו יבוא האור, המשיח. עד כדי איזה חושך יהיה פה, אומרת התורה, עד כדי שנערים פני זקנים ילבינו. זקנים יעמדו לפני קטנים. אומרת התורה, יהיה דור שנער ילבין זקן. אני בא לי מישהו שלא ידעתי איך לאכול את זה. אמרתי, זה אמיתי מה שהוא אומר לי? לא אמיתי. בחור, ילד בן 19, 20, היום כל ילד בן 15 רוצה להיות ראש ארגון פשע. ילד בן 19 שיש לו קו של 50 אלף שקל, מלווה אותו ב-15% בחודש. מבוגר, נהג מונית, הוא אומר לו, אם לא תשלם לי אני אפנצ'ח לך את הגלגלים. הזקן נכנס לפחד ממי? מצעיר ממנו. אחד שיכול להיות נכד שלו, בן אדם בן 57. הוא מספר לי שהוא יוצא מצאת יום הכיפורים. 10 טלפונים כבר. לא תשלם, לא תשלם, אתה תשלם, אתה לא תשלם, אתה תשלם. מסכן, קם בבוקר היום, אחרי שיומיים מאיים עליו, אחרי כיפור. אני לא יודע למה, אני לא יודע למה הם צמים, אני אומר לכם, אני לא יודע למה הם צמים. אני לא יודע למי הם צמים, אולי קם היום בבוקר, שני גלגלים קדמיים מפונשרים. להרוס פרנסה ככה לבן אדם, להחריב את הפרנסה של מבוגר,
סבא לנכדים. ראינו פעם דור כזה שילד מתחצף למבוגר. אומרת הגמרא, דור שבא בו משיח, נערים פני זקנים ילבינו. הוא גורם לאדם להיות לבן. למי הוא גורם להיות לבן? לסבא עם שיער לבן. ראינו פעם כזאת תרבות מכוערת. ילדים היום במקום להתחנך בתורה, למצוות, למעשים טובים, הוא מתחנך להיות עבריין, מתחנך להיות איזה גבר. אומרת התורה, זה יהיה שפלות הדור. נערים פני זקנים ילבינו. אתה תראה בחור צעיר, מבייש מבוגר. עד כדי כך אומרת הגמרא, שזקנים יעמדו לפני קטנים. אתה תראה זקן עומד, קטן יושב. הקטן מדבר, הזקן רועד. זה בדור שלנו. זה דור שסליחה שאני אומר את זה. זה דור שהורים שכחו לחנך את הילדים שלהם. שכחו להגיד להם, והדרת פני זקן מפני שיבה תקום. בושה וחרפה שיכול אצלי, בחיים זה לא יקרה, בשום שיעור. אני אומר את זה גם עכשיו, אם יש פה צעיר שיושב ומבוגר שעומד, תתחלפו. כי המבוגר כבר תש כוחו. הוא פחות חזק ממך, אתה חזק יכול לעמוד עדיין. היום אתה רואה אבא חצוף בבית כנסת. רואה צדיר, רואה מבוגר עומד, רוני. הילד שלו הקטן יושב. אז בא מישהו מהיר לו, אומר לו שפה מבוגר עומד. בעיה שלו שהוא בא עכשיו. יום כי אתה לא מתבייש. מה הבעיה שלו שהוא איחר לתפילה? אני תפסתי פה מקום, הבן שלי לידי. אתה יודע איזה ילד יצא לך? שי, חצוף יצא לך הילד. הילד גודל שמבוגר יכול לעמוד כי הוא איחר. אבל אתה צריך לשבת קטן, צ'יקצוציק, והמבוגר ירעד כמעט ייפול. לזה אתה מגדל את הילד שלך? זה חינוך. איפה חינוך הילדים? איפה לחנך את הילד שלך להיות וטרן, להיות צלחן, להיות מחלל, להיות אחד שעושה כבוד למבוגר? מחר הוא יהיה לך עבריין, הוא יהיה לך תת מידות, בלי מידות, בלי ערכים. למה? אתה חינכת אותו. שיחקת גבר, אני יושב. איזה בושה. מבוגר עומד, ילד קטן יושב ליד אבא שלו. קום. קום, תחנך את הילד אף פעם. דעו לכם, אבא שמחנך ילד לכבד מבוגרים, אלא זה בחיים לא יפגע במבוגרים. יהיה לו חמלה. אני מסתכל על חינוך הילדים, זה חינוך? ככה מחנכים ילדים? לא מדברים איתם על ערכים, על מוסר, על כלום. כלום, שום דבר. כמה צריך רוני בדור הזה? יש לי בחור, חבר טוב, יש לו מאפייה במרכז הארץ. אני, ששמעתי את זה, אני לא האמנתי שיש... בסדר, אני אומר בושה, אבל עד כדי כך בושה. עומד לך אדם על הקופה, בא לו מבוגר עם המטבע של 10 שקל. הוא מבקש ממנו איזה... לקחת משהו, יצא על החשבון, השם עדי, כך הוא אמר לי. יצא בחשבון 11 שקל ו-20 אגורות. אז הוא אמר למבוגר, זה יותר, תוריד. אז הוא אומר לו, אבל אני אוהב את זה, אני לא ידעתי שחסר. אז הוא אומר לו, אלינו מחירים. ועכשיו זה לא, הוא אומר, בדרך כלל מה שאני לוקח עולה 8 שקל, 9 שקל, 10 שקל, והבעל הבית פה מוותר לי. הוא אומר לו, אני לא הבעל הבית ואין לי מה לוותר לך. אני לא מוציא מהכיס שלי. המבוגר מסכן, איש מבוגר, נפגע. איזה לב. ממתי היה כזה לב רע לאנשים יהודים? מבוגר, אתה רואה, יצא לך, וואלה, תוציא 1.10 שקל מהכיס שלך, תיתן. זה לא איזה אחד שבא קבוע, עושה תרגילים. מבוגר אומר, מי שמספר לי, זה מי שהיה לידו. שההוא לידו, מה אמר לו? אמר לו, אבא, לקח, אני משלם את זה. אז מה אמר לו? מה אתה משחק אותה, צדיק? יאללה, תוציא מהכיס שלם בקופה. קשרתי לבעלי, אמרתי לו, תקשיב, יש לך איזה פועל שם, חצוף. ועם כל הצדקות שלו והישרות שלו, בסוף תגלה שהוא הגנב הכי גדול. תזהר. מי שאין לו לב, הוא יכול להראות צדיק, אבל הוא גנב גדול, תזהר. ברוך השם, לא טעינו. בסוף הוא נמצא שהוא גנב לו מהקופה כל יום 400-500 שקל. אבל לתת 1.10 שקל למבוגר לא היה לו. למה? כי זה דור חצוף. זה דור של חוצפה. זה דור שאין לב. זה דור שאיבדו את הרחמנות. איבדו את הכבוד לאנשים.
בושה וחרפה. אני צועק פה את זה גם למבוגרים שבינינו, גם לצעירים שבינינו. לצעירים שאולי, אולי יכניסו בלב שלהם מה זה להיות בן אדם, ולמבוגרים שאולי יכניסו בלב שלהם מה זה לחנך את הילדים שלהם. שכחנו את זה. שכחנו את זה. אבא חושב שהוא מביא הביתה פרנסה, עובד, זהו. זה העיקר. אמא חושבת הייתה בעבודה, רוני, זהו, אני עבדתי, הכנתי לכם אוכל, די. לא. אומרת הגמרא, מה זה אמא? אמא זה לא להכיל את הילדים רק. זה להכיל אותם להיות סוב הנפש, שלהם נפש ואה. אשרייך שהם לא רעבים. כל הכבוד. בדור הזה זה דבר גדול. אמא מאכילה ילדים. גם היום להכיל הם כבר אין להם זמן ולא רוצים. הילדים אוכלים רק בחוץ, הכל מוכן. הכל כפור מופשר. אבל מה עם השיחה לילד? מה עם החינוך לילד? מה עם המוסר והמידות לילד? דימונה, אני בטוח ב-100% שאולי אצלכם זה לא ככה, אתם לא כאלה. אבל אם אתם מכירים אנשים כאלה, שבו דברו איתם. תסבירו להם, יום אחד אנחנו גם נהיה מבוגרים, אנחנו. יום אחד אתה לא יודע באיזה מצב נהיה אנחנו. הגלגל הזה חוזר. תעשה טוב, יחזור אליך טוב. אני בשיעור הזה רוצה להתמקד בעיקר על חינוך הילדים, על משהו שאולי פספסנו, שהתפספס לנו. בשיעור הזה אני רוצה לבקש מכל אחד ואחד שיושב כאן, אל תפספסו את זה, במיוחד הצעירים שיושבים כאן. אל תחשבו שהכל מותר לכם. יש דין ויש דיין. תמיד תחשוב שמי שעומד מולך זה אבא שלך או סבא שלך. זה לא חבר שלך, זה אדם מבוגר. תעשו כבוד. כי הקדוש ברוך הוא אומר, לא יישאר זכר מאומה מהם. מאותם אנשים חצופים, לא יישאר זכר. הם אחר כך תראו אותם בוכים בבתי חולים, סובלים את החיים, מפסידים כספים, נופלים לכל היחסה שיש בעולם. לא גומרים טוב את העולם הזה. למה? אין להם את הדבר המינימלי ביהדות. כבוד האדם. כבוד לבני אדם. לכן אומר פה המלבין כותב, ועוד פה כותבים, אומרים, יהיה דור שהחברה לא תטפח את הערכים והיסודות הבסיסיים בתורה. לא תהיה החברה מטפחת את העיקר שבעיקרים, אלא את התפל מגדילה. אנחנו דור היום שהבתי ספר מתמקדים רק בך לעשות אתכם יותר חכמים, אבל לא בני אדם טובים. אני רוצה שתדע כמה זה 4 כבול 4 כבול 2 כבול זה בחזקת 2 כבול זה, את זה אני רוצה שתדע, בלי קסיו. אבל שתדע מה זה ערך של מבוגר ובן אדם, לא מלמדים. לכן אומר פה הרב, אומר, אנחנו נהיה בדור שאין החברה מטפחת הערכים, את היסודיים ביותר והבסיסיים ביותר, והתוצאות לא יאחרו לבוא. כל התוצאה של מה שקורה היום, רוני, זה כי לא בבית ולא בבית ספר לא מלמדים ילדים, מה זה כבוד לבני אדם? מה זה כבוד לאנשים? מה זה כבוד למבוגרים? הכל מלמדים. אבל לא לעשות כבוד. לא לכבד, לא מלמדים את זה. תראה היום בבתי ספר. מנהל בית ספר. הוא מוכן שיעשו שם הכל, כולל אישון, כולל מין בשירותים, אבל אם יעמוד ילד עם תפילין ויניח מול כולם ברבים, יגידו לו, תסגור את זה, תעטוף את זה, תעיף את זה, צא מפה עם זה. למה? כל מה שקשור ליהדות וערכים, זה אסון במדינה הזו. אבל כל מה שמבייש, מחרף, בושה, זנות, אנטי-יהדות, גאווה במדינה הזו. לכן במדינה הזאת מותר להתגאות וללכת גאים ברחובות, אבל תפילות, אוי ואבוי, סוגרים, מפרקים ומורידים אותנו. למה? לשם אנחנו הולכים. לחושך הכי גדול. לכן חכם, אומרת הגמרא, עיניו בראשו. את רוצה להביא ילדים, זה לא דור של סבתא שלך. היה קל להביא 16 ילדים. היום ילד אחד תביא לעולם, לא מחונך, יגמור לך את החיים. פעם 16 ילדים, היה קל לגדל אותם, מחונכים, אוהבים, תורבתים, מאוחדים, 8 בחדר אחד, היו מריחים גרביים אחד של השני, מתים אחד על השני. בוא נראה, דבר על אחי, אני אגמור אותך. היום, אתה מדבר על אח שלו, הוא משבח אותך. אתה מפרק את אח שלו, הוא נהיה חבר שלך. אתה גומר את אח שלו, הוא נהיה אוהב אותך. אתה מבזה את אח שלו, גומר את הקריירה לאח שלו,
הוא נהיה אוהב אותך עוד יותר. סוף סוף אפשר להפיל את האח שלו. זה דור? זה בני אדם? אנשים פעם מוכנים לשבת למען אח שלי בבית סוהר 30 שנה. עם אח שלי אל תתעסק. דור שאין נאמנות, כלבים יותר טובים. כלב תאכיל אותו פעם אחד, תן לו בורקס. ישמור לך על המקום 24/7 חינם. בן אדם תאכיל אותו בורקסים כל יום פעם אחת, תגיד לו אין? יגיד לך, יא רמה, יא גנב, יא שקרן. איזה דור זה אומרת הגמרא? דור שבא בו משיח. דור שאין בו תרבות. דור שהתרבות בו זה תרבות של זנות, של זמרים. זה דור של... התרבות פה? מה התרבות פה? משרד התרבות, מה התרבות שלו? ריקודים, הופעות. מה התרבות פה? נגיעות. איזה תרבות יש פה? חילולי שבת. איזה תרבות יש פה? שום תרבות אין פה. ברוסיה יש יותר תרבות מפה. בושה וחרפה. פעם אחת לא שמעתי מילדה מבית ספר חילוני שבא לספר לי על איזה סיפור מוסרי וערכי שהיא למדה בבית ספר היום. שום דבר כזה. מה הם מלמדים אותם? מה הם מראים להם? מה הם משמיעים להם? שיר חדש של נועה קירל? זה מה שילדה צריכה לראות? עוד ריקוד? עוד כל מיני דברים? עוד מילים הזויות? מה הם שומעים היום? מה הם משמיעים להם? בואי הנה, אנשים פה מביאים ילדים לעולם, לאן הבאתם אותם? הרי העולם הזה נהיה רע יותר מה שחלמו שיהיה כזה רע. העולם נהיה אכזר יותר מה שחלמו שיהיה אכזר. העולם נהיה יחסך להקיא. לאן אתה מביא ילדים היום? לאיזה עולם? לאיזה תרבות? לאיזו סביבה? של חולניים? ילדה בת 14, 15 היום. יש לה כבר 3 חברים לשעבר, אקסים. היא כבר זהו, היא כבר יודעת מה היא רוצה, זהו. היא מבינה מה היא רוצה. בואי נה, את בת 14, 15, מה את רוצה? איזה גועל נפש. אומרת הגמרא, זה יהיה הדור שבא בו משיח. נער יבייש זקן, יצחק לו בפניו ויצחק עליו, ויבזה אותו, ויחפיש אותו, וירד עליו, ויקטין אותו, עד כדי כך שיוריד מכבודו. נגיד לשתוק, מה אתה מבין? סתום את הפה שלך. נכנס אדם מבוגר, אתה רואה אותו יושב באוטו, מבוגר, נכנס לצומת בלי כוונה. נכנס כמעט באיזה אוטו, האוטו הזה עם כל אחד מבוגר לחוס עליו, יוצא מהאוטו, נותן לו צ'פחות, סתירות, בוקסים. מבוגר, יא ריבון העולמים, יא אכזר, יא פרא אדם. איזה דור, רוני. כמה אומרת התורה הקדושה, צריך אדם יהיה בזהירות רבה לחנך את בניו ובנותיו. ולחנכם לדרכה של תורה, ולא יבושו מכך וביותר, יהיו גאים בכך שזכו בדור של משיח לחנכם לדברי תורה וערכים. תהיה גאה בזה שאתה בא לשיעור תורה. תהיה גאה בזה שאתה מחנך את הבן שלך לתורה ומצוות. תהיה גאה בזה שאתה נראה חשוך, אבל אתה לפחות עם קצת מידות טובות. מאשר להיות נאור, תל אביבי, מזובל, שונא דת ויהדות. בז לתפילות ושופרים. אני מקווה שהקדוש ברוך הוא יטפל באותם אלה טוב מאוד. לא מזרע ישראל, זרע עמלקם. שורפי נשמות. ממשיכיו של היטלר שהיה שורף גופות. לאן אתם מחלכים את הילדים? באמת אני שואל אתכם שאלה פה את המבוגרים, את האימהות, את האבות. יש לכם ילדים, לאן אתה שולח אותו? לאיזה בית ספר? לאיזה בית ספר? שמגיל קטן יש לבת שלך חברים וידידים שהם ביחד מדברים ורואים ועושים ומתכתבים, מתלחששים, שולחים תמונות אחד לשני. מה, אתם משוגעים? איפה הראש של ההורים?
הרי זה דור שהכל מותר בו בכל גיל. אין קווים אדומים. הכל אפשר בו. אפשר לחצות בו את כל הקווים. אין גבולות. אין כבר גיל, לתרגיל אין גיל. איפה הראש? איפה השכל? אתם יודעים מה הילדים היום רואים בטלפונים? גועל נפש. על מה הם מדברים עם אנשים מהכיתה? גועל נפש. איפה הראש של ההורים? לאן אתם מגדלים את הילדים? כמה צריך לב לדבר הזה? כמה צריך להגיד לעצמך, אוי לי שאני שלחתי את ילדיי לבית ספר כזה. לך היום, לא מאוחר, לפני סוכות, תחליף לילד שלך בית ספר. אחרת יעברו 10 שנים, לא יותר, פחות אפילו. אתה תראה איזה תוצאה של מפלצת יצא לך בבית. איזה ילדה חצופה תצא לך בבית. איזה בן חוצפן יצא לך בבית. כי בבית ספר תורני דתי מלמדים אותם אבא ואמא שווה אלוקים. בבית ספר חילוני מלמדים אותם שאבא ואבא שווה משפחה. קהל קדוש, דימונה, אני יודע, לא באתי לשנות את העולם. באתי להוסיף קצת טוב לעולם אם אפשר. הקדוש ברוך הוא זיכה אתכם בילדים, ברוך השם, השתבח שמו לעד. אני שמח שיש לכם ילדים. אתם לא רוצים לדעת מה זה להיות הורה, להיות גבר או אישה בלי ילדים. זה הרגשה שנכשלת, שאתה פגום. שלמה השם לא נתן לך? אז יש לך ילדים, זכית. לאן אתה גדלת אותם? איך הנחת אותם? אוי ואבוי לנו אם נפספס את זה. דבר ראשון בחינוך הילדים, לחנך אותם. אדם מבוגר זה קודש קודשים. אדם מבוגר זה שהוא עומד, אתה קם והוא מתיישב. אני רואה לפעמים בבית מרקחת, אני הייתי לא מזמן, קניתי איזה משהו שם לטיסה, כדורי שינה ככה טבעיים, אני יש לי בעיה להירדם בטיסות. אמרתי, הייתי כבר שם בדרך, לקחתי. איזה התנהגות לאדם מבוגר שבא, מנסה לעקוף כי הוא עייף. איך הצעיר מתנהג אליו? אין להם סבלנות. אין להם. אתה רואה את זה גם בכביש, אין סבלנות. או אם אתה טועה בכביש, אתה חצי מת. אי אפשר לטעות בכביש עם בחורים צעירים היום. הוא ישר מוציא מברג, סכין. הוא נכנס בך עם האוטו, הוא לא מעניין אותו, הוא חולה נפש. הוא חצוף, הוא פגום. הוא לא למד טיפה ערכים ומוסר ויהדות. בבית ספר לא היה שיעור כזה. קהל קדוש, דימונה. אומרת התורה הקדושה. זקנים יעמדו בפני קטנים, והם יהיו יום-יום, כל יום, שבמו עינינו נראה את החושך הגדול שבא על הארץ מפני שביטלנו תורה מישראל. לא רוצים תורה, נקבל זוועה. לא רוצים יהדות, אז נקבל יותר גרוע מתרבות של נצרות. דימונה, בבקשה מכם, אני לא סתם באתי ואני מזיע פה. אני מאוד רוצה שאת השיעור הזה ניקח לתשומת ליבנו, נכניס בתוך הלב שלנו עמוק. למה? יש פה קהל מגוון, נשים, גברים, צעירים, מבוגרים. יש פה הרבה צעירים. יש פה גם הרבה אנשים שאני יודע שהם הורים לילדים. אני מבקש ממכם, כדי שמחר לא תתביישו בילדים שלכם, או לא תכאבו מהם, שימו אותם במקומות שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, שם לחנך אותם וללמד אותם. וזה תורה. כי תורה זה מוסר, זה ערכים, זה דרך ארץ. זה יהדות, זה תפילה, זה הלכה, זה מדרשים, זה סיפורים. זה ילדים לא חצופים, זה מתוקים. ילד בן תורה אמיתי, רוני, אני לא אומר על אלה ששרחו ועזבו את הדרך. בן תורה אמיתי, ילד, קח אותו, אתה רואה ילד ביישן. אתה רואה ילד ענוותן, אתה רואה ילד מכבד, אתה רואה ילד טוב שלא עושה רע לאף אחד. קח את הדור הזה היום,
איזה דברים אני שומע. מספרת לי אמא איך הבן שלה בן 15 מדבר אליה. יש פה מישהו שפעם יעז לדבר לאמא שלו לא יפה? בא לי אבא אחד, צעיר, בחור צעיר, בן 41, בן גילי 2. יש ילד קטן, בן 12 וחצי, לפני בר מצווה. הוא אומר לו, נראה אותך לא מביא לי לבר מצווה ככה וככה, נראה אותך לא זה, בוא נראה אותך, בוא נראה אותך. הוא אומר לחבר שלי, גם לי יהיה. בוא נראה אותך לא, תראה, אני אעשה לך, את המוות אני אעשה לך. ילד אומר לאבא, אני אעשה לך את המוות. חצופים, רוני. אנחנו גדלנו עם ארטיקים שהיה צריך לשבור את שני ארטיקים באחד, שוברים אותם. חצי-חצי עושים. אלא אתה נותן להם מגנום ב-15 שקל, אומר לך מה, אחד קנית לי? מה, לא יכולת להביא אחד פלוס אחד? מה קרה? איזה חצופים, רוני. כמה צריך אדם לחזק את הבית שלו ביהדות ותורה? כמה צריך לחזק את הבית שלו במוסר וערכים, צור? לכן אומרת התורה, אלו מעשים שיראה אדם בעיניו יום יום בדור שבא בו משיח. יום יום. זאת תהיה תופעה שיהיה כבר שגרה, שהזו תהיה בכל צד וצד, רחוב ורחוב, והיא תגדל ותפרח לממדים גדולים כמו מחלת סרטן ממהרת, כמו ממיר. זה ילך ויגדל עד שתראה את הדור עקוב מת. למה? כי איבדנו את התורה, איבדנו את הערכים, את המוסר שלנו. קחו את הדור המבוגר שיושב פה. לא כולם מושלמים. אבל תשאלו אותם על אבא שלהם. תשאל את רוני על אבא וסבא שלו. תשאל את נתן על אבא וסבא שלו. תשאל את כל אחד שיש פה, את כל אחד שיש פה. תשאל אותם על האבא של סבא שלהם. אתם תראו את הסבתא שלכם. תשאלו, תראו את האחורה, את הפרצוף של הסבתא והסבא. תראו איזה פרצוף נחמד. איזה פרצוף אוהב, מאיר פנים. איזה התנהגות הייתה להם, איזה הכנסת אורחים. איזה כבוד לאנשים. איזה בושה, איזה כבוד. היה שם הרבה תורה, עצור. היה אצלם הרבה ערכים, היה הרבה תורה, הרבה יהדות, הרבה תרבות. היום איבדנו את זה. היום לא רוצים את זה. לכן כשאדם נוסע לגיאורגיה, או נוסע לרוסיה, או נוסע לכל מקום, כן, בברית המועצות לשעבר, איפה שיש להם תרבות, אתה רואה גויים, נוצרים, שיש להם כבוד אחד לשני יותר מאשר פה הילדים שלנו. למה? כי אצלהם עדיין מלמדים על תרבות. עדיין כבוד המורה זה כבוד, מורה נכנס, כולם עומדים. פה מורה נכנס, כולם זורקים עליו חפצים. אין כבוד. ואחר כך אתה מקבל טלפון, ועוד טלפון. הפעם זה מהמנהלת, פעם בזה ממשטרה. 15 ילדים, רוני, מרביצים לילד בן 14 וחצי. מתעללים בו 6 דקות. היה פעם דור כזה. בלי רחמים. לא משנה מה הסיבה. איפה הבושה, איפה החמלה, איפה הרחמים? זה מה אומרת הגמרא. לא תראה דור כזה. זה לא הדור של סבא שלנו. הם לא זכו לראות משיח. אנחנו כן, למה? מתי נראה משיח? מתי שיהיה חושך גדול. חושך גדול יהיה. היום התקשרה אליי בחורה בדרך. גרה בדרום הארץ, לא חצי שעה ממכם נסיעה, 25 דקות. אומרת לי, איך אני אצא מזה? איך אני אצא מזה? בחורה צעירה, איך אני אצא? ממה? מהסמים. איזה סמים? קריסטל. אתה חושב שרק אני ככה? חצי דור שלי, בגיל שלי עושים קריסטל. סבתא שלנו, אדם הזה. סבתא שלי הייתה שאתה קריסטל מנטה. קריסטל, רוני. השם ידי, סבתא שלי הייתה כן, כל יום שותה קריסטל. אלה מריחות קריסטל. סבתא שלי הייתה כל כך אוהבת את המנטה הירוק, 2 ליטר, 1.5 שקל היה עולה. זאת גרם באף, בן פורת יוסף, יש להם היום אף של זוהר ארגוב בן פורת יוסף.
זה דור משוגע. פעם מה היה צריך לדבר עם המבוגרות? תמחה לי, דודה, אין דבר טעור. זה היה השיחה הזה. היום אתה מדבר עם בחורה צעירה, אתה אומר לה, מתחנן אליך, תפסיקי עם השתייה. תפסיקי עם השתייה, אתה מתחנן אליה, מכורה לערק, ערק אקסל, אני יודע מה, ערק לימוננה, אני יודע מה. נכנסת לאירוע, מרביצה ערק לימוננה, בן פורת יוסף שותה את זה כאילו זה מים נביאות. ומה אומרת לך? אני לא בסטלה. תגידי, את מטומטמת. אני סחית ו... את צריכה לקפוץ לבריכה מגובה 6 מטר, שאין בה מים כפרה עלייך. עם קפיצת ראש, את השתגעת לגמרי. דור משוגע. הכל מתחיל מהבית, רוני, מהחינוך בבית. מהבית ספר שאתה שולח את הילדים שלך אליו. לאן אתה שולח את הילדים? מה ללמוד? מה ללמוד? מה שהם ילמדו זה מה שהם יהיו. מה שהם ישמעו זה מה שהם ייצאו. מה שהם יראו זה את מה שהם יעריצו. לכן דימון האהובים שלי, אני מבקש ממכם דבר אחד. מי שיש פה לב של אבא, לב אבאי, לב אמאי, שימו את הבנות שלכם רק במקום של צנוע. רק במקום עם ערכים יהדות ודרך ארץ. שימו את הילדים שלכם רק במקום שיהיו שם ילדים טובים. אחרת למה הבאתם ילדים? שמה היו משוגעים, סוממים, רקדניים. כל אחד מחזיק מיקרופון, יאלי זמר. אני מבקש מכם דימונה בשיעור הזה. תקבלו על עצמכם קבלה אחת. אל תהיה מקלל את עצמך ואת השם יתברך. נתן לך השם ילדים. שלח אותם לתלמודי תורה, למקומות תורניים. שיהיה להם קצת מוסר וערכים. שידעו קצת יהדות. הלוואי ידעו הרבה. זה עושה לך הרבה נחת. ילד תורני זה ילד עם הרבה נחת. ילד דרכי זה ילד עם הרבה נחת. תזכרו את זה. זה לא הדור הקודם. דור הקודם זה עוד היה... הדור הזה גמור לגמרי. זה דור שאין לו בושה. לכן בדורות קודמים היו מתייחסים כולם בדרך ארץ וכבוד כלפי סגני זקני העם וחכמה, ולעומת זאת היום כל הגדרים והסייגים נפרצו ויש הרס מוחלט בעקבות המסגרות המקובלות והמקודשות מדורי דורות שהפכו היום להיות הנחשבים ביותר, והם המסגרות החילוניים של הנאורים שהכל מלמדים, רק לא תורה, יהדות ומעשים טובים. הכל היום קדוש במדינה הזאת, רק לא תורה. ולכן תראה איך הדור הזה נראה. גועל נפש. כך שתי דורות אחורה, היה שתי פסיכולוגים במדינה. שני פסיכולוגים היה. היום כל שלישי פסיכולוג. כל שני יש לו פסיכולוג צמוד. נהיינו פסיכיאטרים, פסיכופטים לגמרי. היום אנשים מכורים לכדורי הרגעה. פעם ראית סבתא עם כדור הרגעה? למה? איבדנו את האמונה בהשם. אין שיעור פעם בשבוע לילדים על אמונה וביטחון בהשם. לא מלמדים אותם אמונה. לא מלמדים אותם, אתה עובר ניסיון, זה מה שיגדיל אותך. ההפך, אתה עובר ניסיון קשה לך, הולך ליועצת סוציאלית, לוקחים אותך לפסיכולוגים, שיחות נפש, כדורים, עושים את הילדים זומבים. גומרים את הנפש את הילדים. דימונה, אם לא נתעורר, אתם תראו פה עוד כמה שנים אנשים... היום, רוני, היום, אני לא יודע במי, אני לא יודע מה, אני לא יודע איפה, לא יודע כמה. אמרו לי, נכנס אדם או שני אנשים לתוך חצר של משפחה, ירו בהורים ושלושה ילדים, גמרו חמישה.
אמרו לי בבוקר היום או אתמול באמצע כביש, עצר רכב, יצא עם M16, התחיל לחורר רכבים ואנשים. נהיינו פה, מה זה? מערב פרוע. אין ערך לבני אדם, אין ערך לנשמה של האדם. אין ערך לאדם. היום הקדושים הם המתים, להרוג אנשים. אין ערך לחיים. לכן, קהל קדוש, מה שאני רוצה ביותר היום שנדע ונלמד עליו, זה כדי שאנחנו נוריד את החוצפה ואת העזות, נוריד אותה מדורנו ומילדינו. וכך אומר הרב, כל מישהו עז וחצוף ועז פנים, היום ככל שאתה יותר עז וחצוף, אתה נעשה יותר ראש. מי שיותר עבריין, מי שיותר מסוכן, מי שיותר רע, הוא יותר טוב היום. זה מה שאומר הרב. אומר היום, מי שחצוף ועז פנים יותר מחברו, נעשה לראש. היום איזה סרטון טיק טוק הוא הכי רץ? דקה של רב מדבר באמונה? לא. דקה של ילד מכה ילד ומפרק אותו מכות. זה הסרטון החם ברשת. איזה סרטון חם היום ברשת? מי שעושים צחוקים אחרי יום כיפור ומבזים את הכיפור ומבזים את הקודש ועושים צחוקים על היום כיפור וצוחקים ומנבלים ומקללים 100 פעם בסרטון של 2 דקות? אלה הקדושים היום. אלה המיליון צפיות היום, אלה הלייקים היום, אלה המצחיק היום. אבל אם יבוא רב ויגיד דברי תורה, אולי 100 צפיות. למה? כי זה דברי תורה. זה מוקצה. זה לא מענה. זה לא משמח את הילדים. זה לא מחזק אותם. זה לא עושה להם טוב בנפש. מה עושה להם טוב? כללות 2 דקות אחרי יום כיפור בטיק טוק. זה עושה להם טוב היום. קח ילדם קטן, בוא תעזור למבוגר. מה, לא מכיר אותו, מה, שתעזור לו, מה? אנחנו היינו רואים מבוגר אם לא עוזרים לו אוכלים מכות בידיים. היינו רואים אדם עם שקיות, סלים, מרימים לו הביתה. אם לא, זה היה עונש שבוע, אתה לא מקבל כלום. ידענו, מבוגר זה קדוש, זקן זה מקודש. איפה והדרת פני זקן? איפה לחמול על הזקן הזה? אתה מסתכל, רון, לפעמים אתה רואה בבתי חולים, בוגרים יושבים לבד, על כיסאות, על ספסלים, ככה, מסכן לבד. אף אחד לא לידו. אתה עובר עוד טיפה, רואה חדר ילדים, רואה כל הילדים, הורים סביבם. אתה אומר, איזה בושה. שהורה נמצא בבית חולים, אין אף אחד סביבו. שילד בבית חולים, הילדים, ההורים סביבו. למה? הוא זקן, הוא מבוגר, הוא עשה את שלו. אז אני אבוא מדי פעם. אבל שילד בבית חולים, אין מדי פעם. ההורים צמודים אליו. אין כבוד למבוגרים האלה. הייתי לא מזמן בבית חולים עם הילדה הקטנה שלי, איזה בדיקה קטנה, ברוך השם יצא הכל בסדר. זקן, היה לו קצת קשה להזיז. עובר איזה בחור צעיר, אז המבוגר כזה רוצה להגיד לו משהו, הבחור צעיר אפילו לא מסתכל עליו. ישר, זה לא להאמין. אנחנו פעם ראינו מבוגר, איך אפשר להזיז אותו? אבא, אתה רוצה שנזיז אותך? אבא, להביא לך משהו? אבא, חסר לך משהו? אבא, צריך משהו? דוד, צריך משהו? היום הצעיר עובר לידו כאילו זה כלום, זה אוויר. אין כבוד. אין כבוד. ילד שאתה מחנך אותו לכבד מבוגרים, זה ילד שיכבד אותך, יא משוגע. כי גם אתה תהיה יום אחד זקן ומבוגר. אבל בזה ההורים לא משקיעים. אין זמן, אין זמן. זה גם לא מביא כסף, זה לא מביא תואר לילד. אני רוצה תואר באוניברסיטה, שילמד אותו איזה שלום עכשיו. איזה כופר עם לא לכיבוש. היום יש להם שלט חדש, לא לקידוש. אימך שאימם. זרע המלאק. אוניברסיטה הוא רוצה את הבת שלו. שתלך שם עם כל השונא דת וישראל. אוניברסיטה, העיקר שיהיה לה תואר. והיא תשאר בלי שום תואר בלב שלה. לא תואר בגוף שלה. את
אתם יודעים כמה התבוללות יש באוניברסיטות? צור, אתה יודע כמה התבוללות יש באוניברסיטות? 80% מהאוניברסיטות היום זה ערבים. 80%, 70%. אתה יודע כמה התבוללות בין יהודיות לערבים מוסלמים באוניברסיטות? אבא חושב על תואר לילד שלו. תחשוב על התואר של הילד שלך. הוא חושב על מקצוע לבן שלו. אין מקצוע יותר טוב להיות בן אדם. זה המקצוע הכי טוב. זה מביא הכי הרבה כסף. זה מביא הכי הרבה כבוד. אם הילד שלך ילד טוב, יש לו שם טוב, כל מה שהוא יעשה הוא יצליח. אבל אם יהיה לו תואר, הוא יתקלקל בדרך עד התואר, ולא בטוח שהוא יצליח. כי יש תואר אחד שהוא התואר הכי גבוה בתורה. זה תואר הלב, להיות בן אדם. את זה, בזה הורים לא משקיעים היום. הורים משקיעים בהכל, בכולם. בהכל מהכל. חוגים, לימודים, תרשים, תרקוד, תרקדי, תעשי, תראי, תצלמי, תפיצי, תקליקי, תפליקי. בסוף התקי ממה שהוצאת מהבית. כי הוצאת הכל חוץ מלהיות אדם. הוצאת דומה לכל הדתות הוצאת, אבל לא דומה ליהודי. יהדות זה בן אדם. לכן, קהל קדוש, דימון, אהובים שלי, לאור כל האלימות האחרונה שיש במדינה, לאור כל הרציחות שיש פה במדינה, לאור כל הפשיעה שיש פה במדינה, לאור כל הגנבות והפריצות והגזל והמרמה והקיצות והשקרים והנשים רעים והבגידות והילדים המשוגעים והסמים והאלכוהול והלוואות והריביות והמכות והחוצפות, כל החוצפה הזו, בחרתי דווקא בשיעור הזה שאולי אחד בבית, אחד פה בדימונה ינצל או יציל את הילדים שלו או יציל את עצמו, גם אם ההורים שלו פספסו איתו. כי אני אומר לכם, אנחנו הולכים ומדרדרים לתהום מטורף, זה מטורף. זה מטורף. אני לוקח את האיש הזה, המתוק הזה, שבא לכל השיעורים שלי בדימונה. אני לוקח את הדור של רוני, אני לוקח את הדור הזה, אני לוקח את הדור הזה שיושב כאן. אני לוקח את הדור שלך, חנצ'וק. אני לוקח את הדור של צור, שלי. ואני לאט, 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 יורד, יורד, יורד. אני מגיע לדור שלו ושל הילד הזה שיושב כאן. אני אומר, איך הם יראו? איך הם יתנהגו? עם איזה כלים הם הולכים לחיות את החיים האלה? בסוף אנחנו נסבול מזה, הורים. אנחנו נשלם מחיר כבד על מה שיוצאים אצלנו הילדים. כי בסוף שהוא עושה בעיות, דופקים לך בדלת. אם הוא מסתבך, הטלפון הראשון זה לאבא. הבושה הראשונה זה לך, האמא. ממה יצא מהבטן שלך? ממה גידלת אצלך בתוך הבית? אבל גידלתי טוב. טוב, זה לא רק בית. זה גם איזה בית ספר הוא הולך. זה מי המורה והמורה שמלמד אותו. זה מי בכיתה יושב איתו. על מה הם מדברים בין לבין בהפסקה? מה הם משחקים? שלא תדעו מה הם מראים, מה הם רואים, מה הם משחקים ומה הם עושים. בני 13, 12. לומדים, רואים, שומעים, עושים מה שאנחנו בגיל 20 לא עשינו. והגיל רק הולך ויורד. כי היום להיות נורמלי זה להיות משוגע. להיות משוגע היום זה להיות נורמלי. והיום כדי להיות נורמלי יותר צריך להשתגע עוד יותר. אני לא מבקש את זה בשבילי. אני את הילדים שלי מחנך בחינוך תלמוד תורני. עם המנהלת של הבא שלי דיברתי היום 25 דקות. כמה צריך לשמור על הילדים? על הצניעות שלהם, על הקדושה שלהם, על התארה שלהם, על הסלחנות, על המידות שלהם. מחר היא תגדל, היא תהיה כזאת לבעלה. היא כמו שעכשיו מתנהגת ואתה לא עוצר אותה, היא תתנהג ככה לבעלה. היא תהיה לך גרושה 6 פעמים. כמו שהוא מתנהג היום, ככה הוא יתנהג מחר לחברים שלו, ישנאו אותו, ירביצו לו, יקו אותו. איפה החינוך? איפה המידות?
איפה אבא לשבת עם הבנים והבנות? לחנך אותם. חינוך יהודי, איפה? זה לא הדור שלכם, רוני. של אבא שלך, 20 ילדים, 16 ילדים. גודלים, כולם טובים. אז יוצא אחד פה גר הזה, אבל ילדים טובים בסך הכל. גם אלה שנפלו פעם לסמים, אנשים טובים היו. לא מזיקים לאף אחד, רק לעצמם. היית רואה בשכונה שלנו איזה נרקומן? וואלה, היינו רואים אותו, מה זה בחור טוב? נא מסכן, הורס את עצמו, אבל לא היה פוגע באף אחד. היום, זה לא דור של נרקומנים. זה דור של מסוממים משוגעים, שכדי להשיג סמים, הם מרביצים למבוגרים בכספומט ב-28 לחודש. אלה באים למשוך כסף לתרופות, אלה לוקחים את הכסף לסמים, ונותנים להם מכות. הם משוגעים. למה? הם לא גדלו בשיעור תורה, איסור גזל וגניבה. הם לא למדו מה זה גזל וגניבה. הם לא למדו. הם למדו בבית ספר, הגונב מגנב פטור. ולכן, תראו, עוד מעט 80 שנה במדינה הזו. הגענו לפה יהודים, מתוקים, שמרנים, עם ערך, עם מוסר, עם כבוד. תראו אחרי 80 שנה מה נהיה. היום שכנים ריבים אחד של השני. אחים לא ישנים באותו חדר. בתי משפט מלאים באח טוב ואח. סכסוכים של אחים בבית משפט, משוגעים. שיא השיאים. בית משפט השלום בתל אביב, אני חושב, או בהרצליה. בחור צעיר בן 27, מזובל. תובע את השכן שלו. עכשיו, הוא בן 27, זה גר בסחירות. תובע את השכן שלו. אדם מבוגר בן 62. איש טוב, בחור דתי. לא יודע מה, הוא בנה, הוסיף משהו. לא יודע, הוא אומר שהוא טוען שלא יודע מה. גר בסחירות אצל איזה דודה שלו, עושה כאילו הבית הזה שלו. איזה בחור דתי, לא יודע מה עשה, לא יודע מה קרה, הלך תבע אותו בית משפט. הוא מסכן, ב-62, סיפר לי את זה אתמול פלוני, שהבחור הזה דתי דוד שלו, מסכן, קיבל התקף לב. יצא מבית משפט, החזיק את הלב, איכשהו הגיע לרכב, התקשר לאשתו, מהר הזמינו אמבולנס, לא יודע איך הוא שלח לה, איפה הוא נמצא. איך אתה מביא מבוגר לבית משפט, על מה? מה, אנחנו משוגעים, אין כבוד. נהיינו רוצחים, אכזריים נהיינו. איבדנו את עצמנו. לכן השיעור הזה, דבר אחד אני מבקש, דימונה. לכו תלמדו מוסר, לכו תלמדו מידות טובות. תפתחו ספר כמו אורחות צדיקים. תלמדו מה זה הגאווה הרעה שיש באדם, האכזריות. תלמדו על רחמנות, על ענווה. על עזרה, על קידוש השם, על כיבוד הורים, על כבוד הזקן, כבוד המבוגר. איך מכבדים אבא? אבא זה לא עוד אחד. אבא זה לא בא הביתה ומה קורה? לא. אבא זה נעמדים. באים אליו, 100 פעם נשקים אותו. אבא, מה אתה רוצה לשתות? רוצה לאכול? אבא, מה, לנוח? רוצה קצת משהו? מה אבא חיים? זה כבוד לאבא. לאבא מתקשר אליך, יש לי כמה דברים באוטו, בוא תעזור לי. תשמע, אני עייף, מה, אתה נופל עליי? אתה לא מתבייש. הבאתי דברים בשבילך, יחל, הבאתי בשבילך, מה, בשבילי אני הבאתי. אבל זה ילד שלא למד תורה. זה ילד שאין לו כבוד ואין לו חינוך. אז הוא יכול להיות חצוף, להגיד לו, אבא, מה, אין לי זמן בשבילך, מה? מה, אתה מכביד עליי? כל הזמן רק אני, מה, אין לי עוד אחים? מה, אין לך מי לבקש? מה? מה, אתה נכה? ממי אתה מדבר ככה? ממי אחד חוצפן? אבל מי אשם בזה? ההורים. שלחת אותו ללמוד שהרצל היה חזון המדינה, הפדופיל הזה. שכתב ביומן שלו איך הוא הסתכל על ילדה בת 13 והוא נדע מאיזה יפיופה היא. פדופיל. נשוי לגויה. 3 ילדים גויים היו לו, אף אחד מהם לא חי. אף אחד לא ישאיר ילדים. אין לו המשך. זה התמונה שלו בבצי ספר חילוניים. חס שלום, לשים את תמונה של הרב עובדיה, מה, אנחנו משוגעים? תמונה של הסטייפלר, של החפץ חיים, מה פתאום? הילדים יצאו דתיים, אוי ואבוי, זה מדינת ישראל, זה מדינת ישראל. זה עשיו. זה עשיו וישמעאל, לא ישראל.
כי לעשיו מותר לעשות אירוע בהפרדה. לגאוותנים מותר ללכת במצד מופרדים. לישמעאל, אוי ואבוי אם תפריע להם לתפילה, יחצחו אותך. ההפך, השמאלנים בונבונים, אלה, יימח שמם האלה, הם יעשו את התפילה עם המוסלמים ביחד. אבל אם זה יהודים, מיד להרוס את התפילה. אפילו שזה ביום הכיפורים. זה מטרת הציונים, זה מטרת המדינה. להחריב אותנו. להחריב את היהדות שלנו. ומטומטם מי שאחרי השיעור הזה, משאיר את הילדים שלו בבתי ספר שלהם. בסוף הוא יצא משוגע כזה, סוטה כזה, חולה כזה. כמו שהם אוהבים ורוצים. כשילדים יוצאים כאלה חילוניים, חולניים, משוגעים, אז לכל האנרכיסטים יש פרנסה בחיים. כי רובם מתעסקים בעבודות האלה. מטפלים בהם. מלא עורכי דינים מלאים בעבודה. כי ההורים לא חינכו אותם ליהדות. כי ביהדות אין סכנה. בחילוניות יש סכנה, בחולניות יש סכנה. ושיש סכנה, יש פרנסה לאנרכיסטים. יש בתי סוהר מפוצצים, צריך עורכי דינים. יש פרנסה לפסיכולוגים, פסיכיאטרים, לתרופות. איך יש להם פרנסה? שתעשה בעיות. איך עושים בעיות? מחנכים ילדים למקום בעייתי. אבל לא לחינוך יהודי. כי חינוך יהודי זה נחת. זה נחת. יהדות זו נחת. תמיד יהדות זה היה נחת. הלוואי ונשכיל מהשיעור הזה. הלוואי ולמדנו מהשיעור הזה. הלוואי והזעה שלי ומה שהוצאתי מהלב שלי, גם אם קצת אמרתי דברים שפגעו פה באנשים, או פגעו במישהו, מקווה שפגעתי בול. הלוואי שאחד יצא מפה ויגיד, אני את הילד שלי לא שולח לבית ספר חילוני יותר. הוא יתחיל לראות תמונות של רבנים, לא של סוטים שהלכו עם גויות. הוא יתחיל ללמוד על יהדות, לא נצרות. כי בכל הבתי ספר יש נצרות בהסוואה של יהדות. כי אם תכניס מיסיונריות, מותר. אבל תפילין עמדה, אסור. הלוואי והתחזקנו. כל השיעור הזה מוקדש להצלחת רוני וצחי וכל בעזרת השם וכל הקהל הקדוש שנמצא כאן. השיעור הזה מוקדש כולו לבקשת רוני, לעילוי נשמת. רוני, השיעור לעילוי נשמת? משה אוחיון, יקוט אסולין, דונה אוחיון, ימין אוחיון, פלורי בנעים ואלי אוחיון. השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתם, שתהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. וגם לעילוי נשמת בני אסור, אח של צור, הבן של האמא היקרה כאן, שנשמתו תהיה בגן עדן, צרורה בצרור החיים, שלכל הקהל הקדוש הזה יהיה ברכה והצלחה. לעילוי נשמת מיכאל בן עיון, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רגע לפני שנצא, שלושה דברים. אחד, אני רוצה להודות לרוני, מגיע לו תודה מכולנו על השיעור הזה. לצור, לכל אחד ואחד שידו בשיעור הזה, תודה רבה שהייתם, נשארתם, שמעתם. מקווה שבחרתי בחירה נכונה בנושא שדיברתי, מקווה שהתחזקנו, אני מקווה מאוד. איך היה השיעור? התחזקנו קצת? חנצ'וק? ענייני. כן? כיף לשמוע. איך נשים, אחיות שלי, התחזקנו? כן? לא שלי, זה של רוני כפרה עליו. של צור, של כל החבר'ה שמביאים אותי לכאן ביחד. שבמקום הזה יהיה ברכה והצלחה. סייעתא דשמיא גדולה. שהמאפייה הזאת וכל מה שידכם נמצאת בו, רוני, וכל אהוביך ואוהביך, שתצליחו בכל מכל כל, שלכם ברכה עד בלי די, ובזכות התורה, המצוות והמעשים הטובים, השם ייתן לכם שפע, ברכה והצלחה, עד עולם אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, בבית שצופה, לא משנה איפה, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני אחזור למספר להזמנת שיעורים,
052-977-1033. דבר נוסף, אני מגיע לדימונה כמעט פעם בחודש בזכות אנשים טובים כאלה. מי שרוצה לדעת מתי אני שוב בדימונה, בכל עיר שהוא גר בה ורוצה לדעת מתי יהיה בעיר שלו, המספר לעדכונים, מתי נגיע לעיר שבה אתם גרים, אני אתן לכם אותו. יש שני תנאים שצריך לעשות. אחד, לשמור את המספר. שנית, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר. המספר לעדכונים והצטרפויות זה 050-63-222-63. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.